אוקיי, נועם ואיציק יוצאים למסלול ביומיים האחרונים של החוצה ישראל, של 4 ימים. הנה נועם. נועם בקושי נושם. בקושי נושם. היה יומיים מדהימים עם אמריקאית ורוסית. אביב, אביב, תודה, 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 תודה על כל הנקודות שהכנסת לתוך ה-GPS. כן. מאוד מאוד מקל עלינו. מאוד. קבל. 10 כוכביות. 10 כוכביות. תודה. אביבי. אביבי. וזהו. תחילת עלייה. אני חוזר למרכז. אנחנו הולכים לטפס. הלילה כן! נסגור? הלילה כן? הלילה כן! הלילה.